כבוד השר, ברוך הבא, אנחנו פוגשים אותך היום בריינה. מה הבשורה שאתה מביא למגזר הערבי? קודם כל, ברוך השם, אני מביא להם בשורה שהוויכוח הגדול נגמר אתמול, התוספת של 200 מיליון שקל שהייתה חד פעמית ב-2016. סיכמתי אתמול עם האוצר, עם שר האוצר. זהו, זה הופך להיות קבוע וזה נכנס לבסיס התקציב, וככה שיש עכשיו אוויר לנשימה טובה מאוד למגזר הערבי להמשיך לעבוד, וזו הבשורה הגדולה. זה לקח קצת זמן, אבל ברוך השם הצלחנו בעניין הזה. זו בשורה גדולה. כבוד הרב, אתה אדם שמוכר במגזר הערבי ואהוד, וכולם אוהבים אותך ובונים עליך הרבה תקוות. האם משרד הפנים הולך לפעול להקפאת צווי הריסה במגזר הערבי עקב מה שקרה באום אל-חורם ובקלנסווה? מנהל התכנון ויחידת האכיפה לבנייה בלתי חוקית לא נמצאת במשרד הפנים כבר שנה וחצי, זה נמצא במשרד האוצר. וכך שאני, אין לי השפעה בעניין, מי שמנהל את כל הדבר הזה זה למשרד האוצר ומשרד ראש הממשלה, ולכן אני מתעסק בתחומים שלי, יש לי מספיק דברים במשרד הפנים והנגב והגליל, ושם אני מנסה לקדם כמה שאפשר את הרשויות הערביות ואת הרשויות החלשות. תודה רבה, כבוד השר.